שלום רב לכל הצופים שלנו ושלום רב לעמיחי קליש ים. ברוכים הבאים לפודקאסט סיפור 555, והיום אנחנו ממשיכים בשרשרת הרעיונות שלנו, צו 8 להתעוררות. אז אני שמחה לארח את עמיחי קליש ים בנושא אנרגיית הריפוי במדיטציה בפירמידה הקריסטלית. עמיחי הוא איש חזון של כדור הארץ, חוקר רוחני שעוסק כבר 26 שנים בגישור על הפער שבין החזון של עולם המתנהל בתודעת האחדות לבין המציאות של עולם המתנהל מתוך תודעת נפרדות. עמיחי מגיש מנדלה של פתרונות שמחברים בין שלושת הכתבים. הוא כותב מאמרים, מנחה סדנאות וקורסים, מנחה מעגלים ובעל ניסיון רב בהקמת קהילות. אז עמיחי, בוא תסביר לנו קצת מהי אנרגיית הריפוי או אנרגיית החיים. אנרגיית הריפוי היא האנרגיה שהיא מחברת את כל מה שיש, פשוט השמיים, האדמה, הנשימה, נשמה. הדרך הכי טובה להכניס את האנרגיה אותי לתוכנו זה דרך הנשימה. אז ובעצם הרעיון אני בונה פירמידות עם מערך קריסטלים בתוכם, שיש להם תכונות ריפוי מאוד מיוחדות, ובזמן האחרון אני כותב על זה ספר, וגם מזמין אנשים לקורס שמבוסס על הספר, שבעצם אני רוצה ללמד מה מיוחד בדבר הזה שנקרא פירמידה, למה בכלל לשבת בתוך צורה פירמידלית, והיום נדבר על זה. אז בעצם אנרגיית הריפוי, כמו שאמרתי, זה בא מהנשימה. מה היה השאלה הבאה? קודם כל, איך הנשימה באמת קשורה לאנרגיית החיים? זה פשוט, זו עובדה. אנרגיית החיים היא נכנסת בעזרת הנשימה לגוף. אנרגיית החיים היא קיימת בטבע, היא קיימת בכל דבר. אתה יכול להסביר לנו קצת יותר מהי הפירמידה הקריסטלית, איך הדברים קשורים אחד לשני? קודם כל, המילה פירמידה היא אומרת fire in the middle, או fire in the middle. fire זה מדורה, וזה קרן של אור שיורדת דרך הראש של הפירמידה, ואז היא מגיעה למרכז ונהפכת להיות כמו אש, הלהבה. אז יש כאלה שקוראים לזה הלהבות הקוסמיות, או הלהבות המקודשות. ויש מאסטרים שעובדים, שהתפקיד שלהם עובדים בתוך פירמידות, והתפקיד שלהם זה להרחיב את האנרגיה הזאת לכל העולם. והקריסטלים, המערך קריסטלים, לקריסטלים יש איזשהו, זה כמו צינורות שמעבירים דרכם אנרגיה מסוימת. אז בהתאם לסוג אנרגיה של הקרן, נגיד, היום אני רוצה לדבר על הקרן הכחולה שהיא קשורה לצ'קרת הגרון. יש שני קריסטלים ספציפיים שעובדים עם הקרן הזאת ועם צ'קרת הגרון, נקרא אגת בלו לייס ולפיס לזולי. עכשיו, אני רוצה להגיד עוד משהו. בתוך הצורה של הפירמידה יש משהו שנקרא שדה טורוס, שזה שדה כמו תפוח או כמו דונאט כזה של אמריקאים, ובעצם בצורה הזאת האנרגיה זורמת בצורה כזאת, וגם בצורה כזאת, וגם בו זמנית בספירלה. וזה קיים אצלנו מהרמה של תא אחד לרמה של כל השדה האנרגטי שלנו, לרמה של כדור הארץ ועד לרמה גלקטית. אז כל הדברים האלה קשורים לפירמידה. כשאתה בונה פירמידות, אתה בונה אותם עם קריסטלים ספציפיים, אתה מתאים אותם לאנשים שאתה בונה להם, או כן, שאתה כן, משתמש כל אחד, לכל נשמה היא נוצרה מאחת הקרניים הקוסמיות. ואז ה, הקרן הזאת, זה למשל אצלי בגרון, אני שייך, כאילו הקרן של הכחולה, היא שייכת ללוחמי אור ומנהיגים. אז אני, גם אחד החסימות והדברים הכי קשים שהתמודדתי איתם, הם ישבו לי פה בצ'קרת הגרון,
אבל גם ככל שהתחברתי לנשמה שלי, וגם אני עובד עם הקול הרבה, אני זמר, אז היכולת הווקאלית שלי היא, יש לי כרגע, אני שולט בחמש אוקטבות, כלומר אני יכול לשיר מאוד בגבוה ומאוד מאוד גבוה ומאוד נמוך, וכל המנעד שבאמצע, וזה בעצם הרעיון שהתיקון והייעוד הם נמצאים באותו עניין, הם יושבים לנו באותו מקום בגוף. אז כן, אני מחפש ברגע שאני בונה למישהו את הנקודה הזאת, בדיוק איזה קרן הנשמה שלו היא נובעת מתוכה, ואז גם יש שם את התיקון שלו וגם את הייעוד שלו. יכול לפרט לנו קצת יותר איך אתה מגיע לתובנות האלה?